הבינו כבר הקדמונים משחר ההיסטוריה שהם בעצם נקודות אנרגטיות מועצמות שנובעות מתוך האדמה, אוקיי? ואם אתם יכולות להסתכל קרוב אל המסך, אתם יכולות לראות שבציור היפה הזה, שבמרכז של מעגל האבנים הזה, יש בעצם נביעת מים עם אבן בתוכה. והסוד הגדול הוא שבתקופת ימי קדם, ובעצם מאז ומתמיד, כשאדם הלך לטבע וישב ליד מים שהיו בקרבת סלעי יסוד, הוא הרגיש רזוננס. כי חיבור בין מים חיים לסלעי יסוד, כמו גרנית ובזלת ועוד כל מיני מחצבים אחרים, מינרלים, יוצר רזוננס, יוצר מה שנקרא תהודה. רזוננס זה תהודה. זאת אומרת, הוא מעצים גלי הפרעה באופן מיטיב. ובעצם המקומות נביאה הטבעיים האלה הפכו להיות מקומות הפולחן הטבעיים. זה היו מקומות שאנשים באופן טבעי באו כדי להיות בהם, באו כדי לנוח בהם, באו כדי להגיד תודה, באו פשוט כדי להיות ביחד. ואז בעצם יצר במהלך ההיסטוריה איזושהי תפיסת עולם שאפשר לקרוא לה אנימיזם. אבל אנימיזם זה בעצם התפיסה האמונית הכי קדומה, אנימה זה נפש ביוונית, בעצם תפיסה שרואה נשמה בכל. זאת אומרת, באבן יש נשמה, ובצמח, ובעשב, ובעץ, ובפרח, וברוח, ובמים, במבט של תינוק, הרוח שנושבת, זה הכל, הכל בעל נשמה, הכל בעל תודעה, תודעה משותפת, והכל, כמו שכתוב במעגל אבנים, הכל הוא חלק ממחזור החיים של גאיה. ממחזור החיים של אמא האדמה, כולנו, כל הממלכות, אנחנו חלק מאין סוף מחזורי חיים, של חיים ומוות ואין סוף התגלגלות. ואחר כך בשלב יותר מאוחר, אז מעגלי האבנים היותר גדולות, כמו שרואים בציור, הובאו מסביב לנביאה הטבעית, כדי אפילו עוד יותר להעצים אותה וגם לסמן אותה כמקום מקודש. ואז בעצם ככה התחיל הפולחן.